מזמור קל שיר המעלות, ממעמקים קראתיך, אדוני. אדוני שמעה וקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אם עוונות תשמור יה, אדוני מי יעמוד, כי עמך הסליחה למען תברא. קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי, ולדברו הוחלתי. נפשי לאדוני, משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עמו פדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו.